mu gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, jego piorun trzaśnie. A kto z nami nie wypije, jego piorun trzaśnie. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat. Matko Betula, אני קוראת עיתונים על מנועים. את אוהבת מנועים, תולה? כן, מנועים, אקזוזים, רכיבה. העיתון שלי נורא משעמם, אין אף אחד שאני מכירה. איפה? במודעות אבל. מה, את קוראת בז'ז'ינה? אני לא קוראת, אני רק מסתכלת תמונות. בצדק, בז'ז'ינה, למה לך להכביד על המוח הקטנטן שלך? ממילא הוא לא יבין כלום. מי? המוח שלך, בז'ז'ינה, זוכרת? זה הדבר הזה בתוך הראש שלך שחוסם את המעבר של הרוח מאוזן לאוזן. תגידי, תולה, מה המצב אצלך בבית? כרגיל, שגרת כלום. מה זאת אומרת? שמר לא עושה את זה מסיבות טקטיות ואסטרטגיות. מה זה קשור לאסטרטגיה? שמר אומר שעכשיו חשוב שישראל לא תעשה שום דבר, וזה מינימום שאזרח עכשיו יכול לא לעשות. מה שהמצב הזה עושה לגברים? חיים כשלי היה פרפר פעם, ואני אפילו לא בטוחה שילדים ממנו. איך את מדברת? את בכלל שמה לב במה שפה שלך מוציא מהפה? ועכשיו הפרפר הזה נהפך לגולם. לדעתי זה הכל בגלל איך מנג'יד ג'אד הזה. בז'יז'י, המוח שלך כל כך קטן שלא מצליח להוציא אפילו מילה כזאת ירוקה. הוא דווקא מוצא חן בעיניי. חייקה מוצא חן בעיניי? כן ולא. מה זאת אומרת? כן מוצא חן, לא חי. אז מי מוצא חן בעיניי? האמת אני אגיד לך, הנשיא איראן. מי? מוישה קצר? טוב, קצב קצת שרמנתי, אבל אני מתכוונת לאחמדינג'אד. גידה קרה איך שהוא הולך ככה, אינטליגנט עם חלוך לבן, כזה גבר שרמנתי. ממש כזה ממזר פמפיקסון. בטח פמפיקסון, חתיכת מטומטמת. הרי כשהם נולדת, בטח הגיעה תינוקת עם לידה שקית עם אבקת מוח. הרי הוא רוצה לזרוק עלינו אטום, השקלב חלרה הזה. מה זה אטום? זה משהו קצת יותר גדול ממוח שלך. בכל מקרה האיראני הזה, הוא חסון, הוא גברי כזה, כמו שאני אוהבת. תגידי לי תולה, את לא יכולה למצוא לך מישהו קצת יותר מוצלח אחרי ששמרל זרק אותך ולא מוכן לנגוע בך אפילו עם כפפה שטבולה בתוך נפתלין? מפליא ידיעה שלך, אני כבר יש לי מחזר אחד. מי מדבר על מחזר אחד? לי יש שני מחזרים. אמרת שיש לי מחזר אחד, אני התכוונתי אחד בכל יום. ככה כל היום אני מכוונת. ואיך את מתחמקת משמרל? אני אומרת לו שאני הולכת לאכול לבד, בחושך, וזה ככה נותן לי שעתיים שלמות בשקט. מה, אתם עושים את זה שעתיים? שעתיים בטח לוקח להתקמם ממינוס 17 מעלות למינוס 13 מעלות צלזיוס. את סתם מקנאת, זה שעתיים שלמות כמעט בכל יום. את עושה את זה כמעט בכל יום? כן, כן. כמעט ביום ראשון, כמעט ביום שני, כמעט ביום שלישי. אני דווקא שמעתי ממקור מחימן שאנחנו הולכים עוד לתקוף בהיראן עוד לפני אביב. אוי ואבוי, מתי יהיה זמן לנקות לפסח? כדאי שתחכי איזה יום יומיים, אחרי זה יהיה מספיק אבק לנקות. אוח, אני לא סובל את אבק אפילו יותר משאני לא סובל אותך. ורק לדיעתך שאנחנו נגמור אותם בצ'יק צ'אק. איך נגמור אותו צ'יק צ'אק? הרי אמרו שיש לו בונקרים 8 קילומטר בתוך האדמה, ועל זה מניחו גלדיולות שלא נדע איפה זה. אז בשביל זה רק בגלל שמוח שלך כל כך לא מפותח, אני אסביר לך את זה במילים פשוטות. לנו יש למוסד דבורי ריגול. מה זה דבורי ריגול? זה סוג מסוים של דבורים שיודעות להגיע לתוך גלדיולות ולדווח משם בחזרה לתוך לוויין שיש שם הבונקר. נו גאון קטן, ואיך זה מפוצץ לו את זה בונקר? הרי יש לו שם מלא מיניג'אדים קטנים כאלה, עם תותחים שיכולים להגיע עד אווירון. מה, אנחנו נגיע לשם באווירון? איזה חברת תעופה?
אוויר עוד קרב יטומטום, הרי אם היו שמים את המוח שלך בתוך מוח של דבורת ריגול, היא הייתה ככה עפה בסיבובים ונוקטת בתוך אדמה עם השפיצקה לקחת תקוע בתוך אדמה. אני דווקא יודעת על תוכנית אחרת, אבל אני מעורבת בה, אז אני לא יכולה לספר לכם שום דבר. נו תכף תגידי לנו גם שלכת במוסד. מה, את עובדת במוסד? אני גם לא יכולה לגלות לכם שום דבר, חוץ מזה שאני נבחרתי לפתות אותו. ואיך בדיוק תפתי אותו עם הגוף בצורת גפילטע פיש שלך? תתפלא, אבל אני מכינה חורש ספאזי, הוא כבר יבוא אליי. מה זה ספאגי הזה? זה סוג של פצצה? קודם כל, זה לא ספאגי, זה ספאזי, עם זין. תזבי את אותו, לנו באמת, קשה לה להוציא זין מפה שלה. רק לדיאטך שזה ספאזי זה מעקל פרסי מאוד מאוד טעים, רק שעושה המון פורצלה כמו צ'ולנט. הוא לא יספיק להגיע רחוק. בכניסה לארץ יכניסו אותו לחדר עגול ויגידו לו שיש שקל בפינה. אחרי כמה שעות של חיפושים הוא יתייאש וימות ככה על הרצפה קרה. טוב בנות, היה לי נחמד. אבל עכשיו נראה לי שאנחנו הולכות הביתה. זה דווקא מה שאני לא יכולה לומר. מה, כבר לא צריכה ללכת הביתה? לא, שהיה לי נחמד. אז ביום שלישי איפה נפגשים? אני רוצה להיפגש אצל זונסה, אני שמעתי שהיא שמינה, אני רוצה לראות את זה. Yeah, yeah, yeah.